השבוע בסדר חברתי. קומבינה בין רשות העתיקות לחברת כוח אדם. פרקתי מקוולת, כולנו נשתגל 9 שעות, וחתה אחיין 8, ודוע מכתב לעמד. עונת הרחצה נפתחה והבנייה בקו החוף בעיצומה. במדינת ישראל תוך 10 שנים לא יישארו חופים. יהיו טיילות, בתי מלון, מתקני גז. נשים ערביות אומרות לא לרצח הבא, ומה עם התקשורת? אשדו על איד אל-ג'מיע, לנרפע עליין ונקול, כפה ללעון, כפה לסם. האביב הערבי, מהפכה דמוקרטית או חורף אסלאמי? השפה שמתחילה להתגבש בעולם היא שפה אחת, היא שפה של מהפכה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. ההכנסה הלאומית גדלה בעשור האחרון, אך לא באופן שוויוני. בעוד שחלקם של העובדים גדל ב-35%, חלקם של המעסיקים גדל ב-160%. כך עולה מהדוח השנתי שפרסם אתמול מרכז אדווה לרגל ה-1 במאי. עוד עולה מהדוח כי אילו עמד חלקם של העובדים בעוגת ההכנסה הלאומית כפי שהיה לפני עשור, היו העובדים מקבלים ב-2012 כקבוצה כ-40 מיליארד שקלים נוספים. במילים אחרות, כל עובד היה עשוי לקבל תוספת של כ-11,000 שקלים בממוצע בשנה. אלא שהתוספת של כל אותם מיליארדים, במקום שתתווסף לעובדים, נפלה בחלקם של המעסיקים. בכל אופן, ולרגל ה-1 במאי, בחרנו להביא הישג ולו קטן לעובדים. אך לפני ההישג, הנה העוולה. מה עושה גוף ציבורי שרוצה לעקוף את חוקי העבודה? סוחר חברה קבלנית שתבצע עבורו את הפרת החוק. שיתוף הפעולה בין רשות העתיקות וחברת כוח האדם בריק הביא לניצול של עובדי החפירות אשר הועסקו לחודשים ספורים ופותרו רגע לפני הפיכתם לעובדים מן המניין. פרקתי מקוולת, כולנו נשתגל 9 שעות, וחתה אחיין 8, ודוע מכתב לעמד 6 שעות. لما اجودوا معطوان لكوت الشغل قالوا كل واحد له اكثر من 9 شهور بيهو على البيت ما بيجيش على الشغل هاي بعصم ب 2008 نخلص لتوقف حقوق الشركه الاشيره حقوق سيف 12 ا لحقوق خبرات كوخ ادم שמخيب ات المزمن شروط لاسيق التعبدين اوتوماتيت اخي העסקה של 9 חודשים. מה שרשות העתיקות עשתה זה לדרוש מחברת כוח אדם, מבריק, לפטר את כל העובדים בשביל למנוע מהם העסקה ישירה ולמנוע מהם לקבל את הזכויות הסוציאליות שיגיעו להם אם הם יועסקו ישירות. העובדים שמעשו בהתנהלות הפוגענית של חברת הקבלן ורשות העתיקות התאגדו דרך ארגון העובדים מען ופנו לבית המשפט בדרישה להעסיקם בצורה ישירה. בית המשפט קבע שהעובדים צריכים להיות מועסקים ישירות מהרגע שהם מלאו להם 9 חודשים, לכן הפיטורים בכלל לא תקפים, כי בריק בעצם פיטרה עובדים שלא היו כבר עובדים שלה. רשות העתיקות החליטה לא ליישם את הפסיקה, היא פנתה לערר. ובית הדין הארצי לעבודה אימץ את הפסיקה של בית הדין האזורי. התוצאה של זה הייתה שעכשיו כל העובדים הוזמנו להיות עובדים ישירים של רשות העתיקות. כאמור, בימים אלו קולטת רשות העתיקות את העובדים אליה, דבר שמהווה עבורם הישג של ממש. הפסיקה שהושגה מהווה פרשנות מחמירה לחוק ומחזקת את המאבק בהעסקה זמנית ופוגענית כזאת במשק. השרב הפוקד אותנו בימים אלו מזכיר כי מקום המפלט מהחום עבור רבים מאיתנו נמצא בסכנה. חופי הרחצה הציבוריים, ביניהם פלמחים, נחשולים, תל ברוך וגם חופי תל אביב, ניצבים מול בנייה מסיבית שתצמצם את שטח החוף המועט ממילא שנשאר לרשות הציבור. על כך בכתבה הבאה. הבילוי בחוף הים נראה לרובנו כדבר מאוד טריוויאלי. אבל האם אנחנו מוכנים להפוך את חוף הים שלנו לסביבה אורבנית של חנויות, חניונים, טיילות ואפילו בתי מלון על חשבון חוף הים עצמו?
הסטטיסטיקה אומרת שבממוצע יש לכל אדם במדינת ישראל פחות משני סנטימטר. במקביל יש המון המון תוכניות בנייה, נדלן, תשתיות גדולות של הגז למשל, שגם יהיו קרוב לחוף. ואם כל התוכניות האלה יתממשו, יש סכנה ממשית שבמדינת ישראל תוך 10 שנים לא יישארו חופים. יהיו טיילות, בתי מלון, מתקני גז, מפעלים, אבל חופים לא יהיו. אחד המאבקים המתוקשרים להגנה על החופים מפני בנייה היה המאבק בחוף נחשולים. הפעילים שנשמו לרווחה לאחר שהוועדה המחוזית עצרה את פרויקט הבנייה, התייצבו גם הפעם מול ישיבת ועדת הערר בירושלים כדי להציל מחדש את חוף נחשולים. הוועדה המחוזית החליטה לא לבנות בחוף עקב ההתנגדויות הרבות שהיו מהציבור. היא עשתה החלטה נכונה. אני חושב שאם ההחלטה תהיה לבנות בכל זאת בחוף, זה יהיה אבסורד אחד גדול. אני יזמתי הצעת חוק בכנסת שהממשלה מתנגדת לה, אבל אם היא תעבור, היא תוכל להבטיח הגנה הרבה יותר טובה על חופי ישראל. חסרים היום כ-10,000 חדרי בתי מלון. האם כולם צריכים להיות על חוף הים? לא, ודאי שלא. אבל בשוליים, כן, ישנו גם צורך מסוים לבנות בתי מלון כדי לנצל את מה שנקרא התווך הימי. ואת העובדה שמדינת ישראל מצויה לחופו של הים התיכון. זה לא עניין של עוד בית מלון למשרד התיירות, אלא זה משהו שיהפוך להיות משהו כמו פרויקט CNSAN, שהפך להיות לדירות לעשירים. אנחנו רואים את זה בכל החופים בארץ, שנבנים מגדלים או מבנים בתור מלונות, והופכים להיות מקומות אחסון לאלפיון העליון. בנוסף לאי הצדק החלוקתי, חוזרים וטוענים הפעילים הסביבתיים, שהבנייה על שטח החוף נעשית ללא תזכיר סביבתי, ולכן תפגע בסביבה הייחודית ובמארג האקולוגי של בעלי החיים והצמחים. מפגש רכסי קרוקר שקיים בנקודה הזאת, קיים רק בנקודה אחת בעולם, בבריכות נחשולים. אז בא המחוקק ואמר, החוף 300 מטר. מישהו סיפר את זה לשואל? מישהו סיפר את זה לצבעוני? מישהו סיפר את זה לנרקיס האפיל, שזה המקום הייחודי שהוא צומח בו? להם לא סיפרו. טענה דומה מעלים גם הפעילים שנאבקים נגד תוכנית הבנייה בחוף תל ברוך. במידה והתוכנית הזאת תעבור, לרכס הזה אין שום סיכוי שבעולם. לא מבחינה הנופית שלו, הוא לא יישאר טבעי כמו שהוא. שלא נדבר על החיות והצומח שנמצאים פה, שהן האחרונות בכל גוש דן. התוכנית פשוט תהרוס הכל, הם לא יוכלו להתקיים יותר. משרד התיירות, משרד הפנים, מינהל מקרקעי ישראל, זה גופים שאמורים לשרת את רצון הציבור, והם אלה שהגישו את ההתנגדות הזאת. זה מאוד מתמיה בעיניי, וחוף נחשולים זה חוף אחד מיני רבים. על תמיה זו השיב לנו בשיחה אירן ניצן ממשרד התיירות, כי התיקון לחוק החופים לא יעבור מצד המשרד, כל עוד לא יינתן פיצוי כספי ליזמים שרכשו קרקעות על קו החוף. כל עוד הממשלה או מנסחי החוק או מנסחי הצהל לא יתמודדו עם הסוגיה הזאת, באיזה דרך הם מפצים אנשים שרכשו קרקעות כשהם יודעים מה התוכניות הקיימות עליהן ופתאום מבטלים להן אותן באבחת חוק, אז אנחנו נסרב לקדם ולאשר את החוק הזה. מנסחי התיקון לחוק דווקא מצאו פתרון למצוקת היזמים בדמות חלופת מיקום הפרויקטים, כפי שעולה מטיוטת הצעת התיקון. זה המצב, אם לא נעצור את זה עכשיו ולא נתעורר, אם הציבור בארץ לא יתעורר, אז פשוט יזמים יוכלו אותנו, והשיקולים הכלכליים יוכלו אותנו, וזה משקף גם את מצב החברה, לא רק את מצב החופים. אל מול הלחץ של היזמים ושל משרדי הממשלה שמגבים אותם, עומד הכוח של האזרחים ושל נציגיהם בכנסת. האם הם יצליחו להגיע לעמק השווה? או אולי אפילו לחוף מבטחים? אנחנו נמשיך לעקוב. ונושא אחר, 76 נשים ערביות נרצחו בעשור האחרון. בסוף השבוע יזמה ועדה למאבק ברצח נשים בחברה הערבית אירוע מחאה במטרה להעלות מודעות ולהיאבק ברצח הנשים. שיירות רכבים יצאו מ-28 יישובים ערביים בארץ תחת הסיסמה "אנחנו מסרבות לתת לגיטימציה לרצח נשים". קבוצה של ארגוני נשים, 13 במספר, והתאגדנו והקמנו ועדה למעקב בנושא של רצח נשים בישראל, רצח נשים ערביות, והיום זה אחת מהפעילויות
בעצם גולת הכותרת. אנחנו כבר חודשים מתכננים את המצעד הזה, קראנו לזה מצעד החיים, והרעיון הוא ששיירת מכוניות מחאה נגד רצח נשים ערביות תצא מהדרום עד הצפון ויהיה עצרת כללית במרכז, בכפר קרע, והאמירה היא אחת, לא לרצח נשים וכן לחיים. במצעד נכחו גם משפחות הקורבנות אשר דורשות את מיצוי הדין עם הפושעים שרובם עדיין חופשיים בשל אוזלת ידה של המשטרה. אוכתי נאטלת. אוכתי עמרה עביר אבו כתיפן. נאטלת עמרה 33 סנה. להלא מנה נערף שש סבב לש נאטלת, איש נאטלת, מין אטלה, ולא אישי. يعني مش عارفين حتى السبب ايش القتل وايش ولا حتى الحكومه مش معنيه تعرف يعني شو فكرك يعني لو بدها تعرف الحكومه تقدر تعرف بس الحكومه مش معنيه بفقدانك يا ابنتي الغاليه هالا هالا فؤادي يعتصر من كثره الحزن والاشتياق فمهما قلت وصرخت لن اعبر عن ما بداخلي ولكن يجعلكم الله من في جناته ونعيمه انت وكل ضحيه فارقت الحياه غدرا واشد على ايدي الجميع لنرفع عاليا ونقول كفى للعنف كفى للصمت كفى لقتل النساء نشالت الاسئله ما قدم لما عزلت يده של המשטרה او خسر انيان تكشورتي פחות מיממה אחרי המצעד נגד אלימות כלפי נשים בחברה הערבית, נרצחה מונה מחגנה בת 29 מהעיר אום אל-פחם. הרצח המזעזע שנעשה לעיני ילדיה לא הצליח לעניין את האורחים בגופי התקשורת הישראליים. במהדורת החדשות של ערוץ 2 באותו יום בחרו שלא לציין את הרצח. ערוץ 10 לעומת זאת סיקר את המקרה בסוף המהדורה, לא לפני שדן בנושאים חשובים לא פחות, כמו מדורות לג בעומר שיצאו משליטה, חיפוש אחר המזרחי שעל השטר והפוני החדש של אובמה. גם העיתונים הנפוצים לא מהרו להביא את סיפור הזוועה ביום שלמחרת, והסתפקו באזכור מוצנע בתוך העמודים הפנימיים. גל המחאות הערבי שפרץ בשלהי 2010 בתוניסיה והתפשט לשאר העולם עדיין בעיצומו. ביום חמישי האחרון התכנסו אינטלקטואלים ופעילים פוליטיים ערבים מישראל ומהגולן לדיון שהעלה את השאלה האם האביב הערבי הוא אכן מהפכה דמוקרטית, כפי שרבים יכלו לה, או שמא זהו חורף אסלאמי. מה שקורה בעולם הערבי זה למעשה רנסנס, הרנסנס הערבי. שימוש מושכל בכלי המדיה שנמצאים באינטרנט, שנמצאים בפייסבוק, שנמצאים בתחנות טלוויזיה. מה שלומדים האנשים, גם האנשים הפשוטים, צעירים שנמצאים בכפרים נידחים, הם משתמשים בשיח דמוקרטי כל כך מתקדם, והכל נפרס על השולחן. השינויים שהביאו לאביב הערבי מייצגים לדעת רבים את הכיוון אליו צועד העולם כולו. השפה שמתחילה להתגבש בעולם היא שפה אחת, היא שפה של מהפכה, מהפכה תודעתית ומהפכה אמיתית ושינוי שורשי של צורת החשיבה, של צורת ההתייחסות ובעיקר צורת ההתייחסות של האזרחים לתפקיד שלהם בחברה, שהם לא צריכים להיות שפוטים של המשטר או של המדינה או של מוסדות המדינה, אלא אנשים שלוקחים את גורלם בידיהם ומתחילים לפעול וליזום את השינוי ולדרוש את מה שמגיע להם ואפילו להגיע למוקדי הכוח ולעשות את השינוי הזה. ולפני סיום, בחזרה לאחד במאי. פסטיבל סרטי פועלים יוצא לדרך זו הפעם השישית בהפקה משותפת של המכללה החברתית-כלכלית וסינמטק חיפה. הפסטיבל כולל שבעה ערבים של סרטים והרצאות על מעמד עובדים, עולמם וזכויותיהם. בפסטיבל התקיים גם ערב שירה מעמדית בהשתתפות המשוררים החברתיים מתי שמואלוף, דורית וייסמן ונוספים. הפסטיבל התקיים החל מ-1 במאי בסינמטק חיפה, שיהיה בילוי מהנה ומעניין. עד כאן סדר חברתי לפעם זו, נתראה במהדורה הבאה.